של מאיר טפירו, לא את הפספוס. נגמר בידיים של סיסן. טפירו עכשיו מריץ קדימה את דיור מתחת לסל, שתי נקודות. עוד פעם רובי לפואנטס, ופואנטס עושה נגדים. פרנקו פאון מבקש פסק זמן, לא נכנס לו. פואנטס לכדור חוזר. מה של סיסן, הנה פה התקפה עם שני ריבאונדים. פעם אחת פואנטס מגיע בתנועה. אנחנו תמיד אומרים את זה, השחקן הכי טוב לריבאונד התקפה זה שחקן שמגיע בתנועה. אז אם הוא ישים עליו קוסטו לבודד אותו מהסל, פעם אחת פואנטס, פעם אחת מכניס את הכדור הזה לקיו, יצחקי רוצה את הכדור בחוץ, קיו על השמירה, עושה נקודות.